שלום לך, יניב חברון, הכלכלן הראשי של אקסלנס. שלום וברכה. אז האם הרלי אחרי בחירתו של טראמפ גרם לציפיות יתר מצד המשקיעים? אני לא יודע אם ציפיות יתר. בסך הכל המשקיעים כן אהבו את התוכנית הכלכלית של טראמפ, צריך לזכור, הם מאוד אוהבים את כל הרעיון של הפחתות מיסים, הם מאוד אוהבים את כל הרעיון של הפחתת רגולציה, בעיקר על סקטור הפיננסים, מאוד אוהבים את מה שקורה בשוק הסחורות, למרות שהוא מושפע הרבה גם מסין, לא רק מטראמפ, הם מאוד אוהבים את הרעיון של השקעה בתשתיות. בסך הכל, אבל כשאתה מסתכל על השוק האמריקאי, שוק אמריקאי לא רק שהוא לא זול, הוא יקר. נכון להיום, חברות בארצות הברית, בשביל להצדיק את המחירים שלהם, צריכים להראות גידול ברווחיות של יותר מ10% בשנה הקרובה. אני חושב שיהיה להם קצת קשה להראות את זה כשהדולר מתחזק, כשהתשואות עולות, אבל אין ספק שלפחות בינתיים, חודש, חודשיים קרובים, לשווקים עדיין יהיה זמן ליהנות מזה, בעיקר מסקטור הסחורות וסקטור הפיננסים. שניהם, אני מזכיר, בעיקר הפיננסים, כבר יקרים, אבל... זאת אומרת שאם ג'נט ילנט להערתך, אם אנחנו מדברים על סקטור פיננסים, היא הולכת לעלות ריבית, עד כמה בעצם הריבית תעלה? תראה, בגדול, עלת ריבית ועליית תשואות היא משהו שהוא טוב לסקטור הפיננסים, זה גם אחת הסיבות שהוא מטפס כלפי מעלה, הסיבה השנייה היא כמובן הפחתת הרגולציה. אני לא חושב שהריבית בארצות הברית תעלה יותר מפעמיים בשנה הקרובה, אבל מה שמעניין אותנו יותר לדעת זה כמה יעלו תשואות האג"ח. זאת אומרת, עד כמה באמת המשקיעים ירגישו שהכלכלה האמריקאית מחוממת, שהאינפלציה חזקה, ונכון להיום הם רואים אינפלציה מאוד חזקה, נתוני מקרו חזקים, שוק עבודה חזק, הם מבינים שהפד, אם היה יכול היום, היה מעלה את הריבית בקצב גם יותר מהיר, אבל הוא לא יכול. למה? כי הדולר חזק ושאר העולם עומד להתעכב עם העלאת הריבית. לכן אני מעריך שאנחנו נראה העלאת ריבית אחת באזור בין יוני-ספטמבר ואחת נוספת בסוף השנה. אז אם אנחנו מדברים על שאר העולם, איך אתה חושב שדרגי יכול להגיב למהלכים האלו? תראה, דרגי בגדול נהנה מעלת ריבית בארצות הברית. הבעיה של דרגי היא אחרת. הבעיה שלו היא שהכלכלה, בעיקר בגרמניה, מאוד מתחממת, וגם הם זקוקים לעלת ריבית. כשהוא בכלל נמצא במקום השני, ההפוך, הוא מדפיס כסף, הריבית שלו נמצאת במינוס 0.4. להערכתי מה שיקרה באירופה, דרגי יצטרך לעשות סוג של סיבוב פרסה, והסיבוב פרסה הזה ייקח תצועות שם חזק מאוד כלפי מעלה. למה זה לא קרה אתמול, או למה זה לא יקרה מחר? כרגע יש את האיום של הפן בצרפת, היא מאיימת לפרק בעצם את הגוש, כל התחזקות שלה היא משהו שמאיים על אירופה. ברגע שהאיום שלה יוסר, אני מעריך שאנחנו נראה עליית תשואות מאוד משמעותית באירופה, שתעזור אגב לעליית תשואות גם בארצות הברית וגם בישראל. יניב חברון, תודה רבה לך. תודה לך.